חבר נאמן. כתבה ריקי זקן. אני סולח לחבר, אני סולח לאחר, והכי הכי אני סולח לעצמי. הוא ממשיך. אני שומר לחבר, אני שומר לאחר, והכי הכי אני שומר לעצמי. הוא ממשיך. אני מקשיב לחבר, אני מקשיב לאחר, והכי הכי אני מקשיב לעצמי. הוא ממשיך. אני חס על חבר, אני חס על אחר, והכי הכי אני חס על עצמי. הוא ממשיך. אני רוצה לחבר, אני רוצה לאחר, והכי הכי אני רוצה לעצמי. הוא ממשיך. אני צוחק עם חבר, אני צוחק עם אחר, והכי הכי אני צוחק עם עצמי. הוא ממשיך. מוחא כפיים לחבר, מוחא כפיים לאחר, והכי הכי מוחא כף לעצמי. הוא ממשיך.